במזח המלח הארץ שנכנס כל כך חזק לעומת, יש כל כך הרבה פסוקים בברית החדשה שמשם לא, יפה, זה לא תפס. יפה, למה דווקא יפה, מלח הארץ יפה, יפה, זכה? יפה, יפה. יש עוד דוגמאות, אבל אין הרבה, כן, אז השאלה שאלה למה. שאלה טובה, שאלה טובה. התשובה היא למעשה בצמיחה של ראשית הציונות בארץ, צריך לומר זאת, וכמובן בספרות של תנועת ההשכלה. אז הסנוניות הראשונות שבאו במגע עם התרגום העברי המקראי של פרנץ דליץ' באירופה, היו כמובן סופרי תנועת ההשכלה. וכשהם נקלעו למצב כזה שהם רצו להראות, להצביע על דברים שהם שורשיים, נתנו את זה משם. אין בתנ״ך, זאת אומרת, למה ללכת לברית החדשה שבקושי מכירים ולא לתנ״ך שלנו? יופי, נכון, נכון מאוד, אתה צודק, אתה צודק. אם כן, אני לא אקרא פה מה שאתה כבר אמרת לגבי המלאכים השונים, אבל אולי אני אעשה את הסיכום במהירות ואני אגיע אל הנקודה שיש לה אזכור מקראי, אזכור מקראי, אף על פי שהוא לא בדיוק מילה במילה, כמו הביטוי המלא מלח הארץ. זה ששמים מלח על כל קורבנך, תקריב. מלח הוא משהו בסיסי. משהו בסיסי, כן. תשתיתי ויסודי. אז אם כן, המילונאי הנודע אברהם אבן שושן מביא במילונו בערך מלח, הוא מפרש נכונה, עיקר ותמציתו של דבר מה. מילה מובאות הנזכרות שם. תדבר על זה. כן. כאילו... אני רוצה פשוט לקרוא כדי לדייק יותר במקורות, חבל שאני לא אעשה דילוג. יש לנו ביטויים כמו מלח העולם, מלח האנושיות, מלח הנעורים ומלח החיים. כל אלה ביטויים שנגזרים ממלח הארץ שהשתמשו בהם סופרי ההשכלה. אז אנחנו רואים שהם הרחיבו את היריעה. אבל מה שאמרת קודם לכן, בצדק, הביטוי הזה קיבל חיזוק ממקור שאלה נוסף. מן הארמית של ספר דניאל, עזרא, ואני קורא את הפסוק, שימו לב, כתוב שם ככה, כען כל כובל די מלח, החלה מלחנה, וערבת מלכה לא אריך לנה למחזה, על דנה שלחנה והודענה למלכה. תרגום, יש שם סימולטני. מכתב איגרת ששולחים צרי יהודה, שאינם הייתה צרה, בבניין בית שני, בבית המקדש, בהקמת היסודות מחדש של ירושלים. יש שם רשימה של אנשים שעמדו נגד הרישיון שקיבלו עזרא ונחמיה ושאר המנהיגים של אותו דור לחדש את ירושלים, לקומם אותה. ואז הם שולחים מכתב סתנה נגד התופעה הזאת של הבנייה למלך בבל, כדי לדווח לו מה עושים היהודים האומללים האלה כעת. מהו התרגום? הם אומרים לו, כעת כל עומת שמלח ההיכל מלחנו וערבת המלך לא יאה לנו לראות, על זאת שלחנו והודענו למלך. אתם רואים פה את הביטוי. מה זאת אומרת כל מוטיב. עומת שמלח ההיכל מלחנו? הכוונה היא מכיוון ש את מלח ההיכל מלחנו, במילים אחרות, אנחנו מכירים את אורחות החיים בפמליה או בחצר המלך, ושהשמועות מגיעות אליך, ומדווחים אליך, גם אנחנו מדווחים לך מה שקורה כאן. הבנתי. עכשיו, ייתכן מאוד שסופרי ההשכלה, שהיו בקיאים במקרא, בקיאות של ממש, עיינו ערך אברהם מפו, בשני הספרים שלו, הרומנים הגדולים, שעד ציון. היום לא קם במאי קולנוע טמבל, ולא ימחיז אותם, ולא הוציא אותם מן הכוח אל הפועל. לא אהבת ציון, ולא אשמת שומרון. וזה פשוט נקודת כשל גדולה בקולנוע הישראלי. באמת, חבל, חבל מאוד. שני רומנים נפלאים שכתובים בעברית מקראית טהורה, חיקוי של אברהם מפו, איש ההשכלה, איש תנועת ההשכלה באירופה, שכתב והתאמץ להוציא שתי יצירות נפלאות. על כל פנים, הוא ודאי יכול היה להשתמש בביטוי הזה, אבל אם הם קראו את הספרים שלו, הם ספגו את הסגנון המקראי היטב היטב, והם הכירו את ספר דניאל, ומדניאל לברית החדשה, וליצור צירוף סמיכות מלח הארץ, המרחק הוא קצר מאוד.